ברוכים הבאים לחלק הראשון של הקורס הזה של שדנז. אני מנהל מעבדת הדר לבוש בירושלים, מוסמך מטעם מעבדת לבוש מהדרין בירושלים. נתחיל להסביר מההתחלה עד הסוף את כל הנושא הרחב של שדנז. המצווה הזאת מובא פעמיים בתורה. הגמרא אומרת שהמילה שדנז זה נוטריקון, מילה מורכבת משלושה מילים, שוע, תבוי ונוז. אמרנו שיש שתי פסוקים, דבר ראשון אומר לא תלבש שדנז, והפסוק אחר השני אומר לא יעלה עליך. מה יהיה הדין לדרוך, לשבת או לשכב על מזרון, על כורסה, על שטיח שיש בהם שדנז? הסיבה הראשונה מדוע אנשים לא נזהרים מספיק במצוות השדנז זה משום שיש מעט מאוד חומר בספרי יהדות, והמכונה הזאת מטרתה לרסק את כל הצבעים האלה. כל חץ שמופיע פה זה בד שונה אחד מחברתה. אנחנו יכולים להסתכל פה חליפת אוגו בוס, שהאדם שלווה שעדנז הוא גורם שהתפילות שלו לא יתקבלו בשמיים. אני לא חושב שמה נקרא מצוי. מצוי זה הרם 15. אני אתן את זה לא מוכן.